אני מרגיש מאוד קשה, כי החוק הזה יכול לגרום להמון אנשים לחזור לשלויים או לעוני ופשע. מבקש מקלט מדרפור לא צופה עתיד זוהר למבקשי המקלט עם יישום חוק הפיקדון החל ממאי 2017. החוק קובע שהמעסיקים מחויבים לנקות 20% משכרם של מבקשי המקלט ולהפקידם בחשבון בנק בנתב"ג. הסכומים המצטברים יינתנו לעובדים כתמריץ לעזיבתם את ישראל. אני בעלת מסעדה בתל אביב, צריכה להכניס יד לכיס של העובדים שלי ולקחת להם כל חודש 20% מהנטו של המשכורת שלהם ולתקוע את זה לאיזשהו חשבון לא ברור בנתב"ג, לגמרי לא ברור איך אי פעם הם יקבלו את הכסף. אני אמורה להיות זאת שתשכנע אותם שזה לטובתם. הם לא מוכנים לקיזוז הזה, הם מפחדים שהם לא יראו את הכסף. וזה גורם בעיקר להרבה העלאות שכר, להרבה דרישות שלהם לעבוד בשחור, במקום היום שהם עובדים בצורה מסודרת, עם תלוש, עם ביטוח בריאות ועם כל התנאים הסוציאליים הנלווים. מאז שהוא מיושם, החוק גורר איתו בעיות טכניות רבות. גם אלו שביקשו לפדות את הכסף המגיע להם כשיצאו מהארץ, נענו בשלילה. מה שקרה זה שחודשיים אחרי כניסת החוק לתוקף, הרבה אנשים עזבו, קיבלו מעמד בעצם במדינה שלישית, בשוודיה ובארצות הברית, בארצות הברית קיבלו מעמד פליט, וכשהם הגיעו לנו התגלה שהכסף בעצם לא הופקד, ובשיחות עם המעסיקים הבנו שהיו להם בעיות טכניות, פשוט לא הצליחו טכנית להפקיד את הכסף, אבל פחדו לתת את הכסף חזרה לעובדים, בגלל שזה בעצם בניגוד ללשון החוק, ומתוך 30 תיקים שעברו אצלנו בתקופה ההיא, רק 5 עובדים קיבלו את הכספים שלהם. בעצם שאר הכסף נשאר בידי המעסיקים. וואלה, אני לא יודע כמה כסף שמועקים לי שם בכלל. החוק הזה נכנס במאי, אבל לא יודע באמת כמה כסף. מעבר לבעיות הטכניות ביישום החוק, הוא פוגע כלכלית באוכלוסייה חלשה גם ככה. וכצפוי, השכבות החלשות מבין מבקשי המקלט סופגות את המכה הקשה ביותר. אימהות חד-הוריות שלצערנו יש הרבה בקהילה הזאת שצריכות לטפל לבד בילדים, מהר מאוד מיצו את כל החסכונות, אם אפשר לקרוא לזה, שהיו להם. אנחנו יודעים שהורים ויתרו על ביטוחים בשביל הילדים שלהם, הורים צמצמו באוכל. אנשים במצוקה, הרבה אנשים עברו לעבוד בשחור, שזה רע גם למשק הישראלי, זה כמובן רע להם, אם הם נפגעים בעבודה אין שום תיעוד. כבר יש דיווחים על יותר ויותר נשים שנרצות לעבור לעבוד בזנות. אם זה ימשיך ככה, ואם החוק הזה לא יבוטל בקרוב, יכול להיות פיצוץ באזורים שהם גרים בהם, וזה ישפיע על כולם. מי שיש לו 3 ילדים, ומקבלת 5,000, מ-5,000 מורדים לה 1,000 שקל, והילדים בגן, וחלק מהם בבית ספר, איך היא יכולה להסתדר ולשלם את ההשכרות של הדירה וכל? זה מאוד קשה, וזה משפיע לכל הקהילה. החוק הזה, כמו שאר החוקים, נועד לדחוק מכאן את האוכלוסייה הזו החוצה. אוכלוסייה שאי אפשר לגרש בכוח. המדינה יודעת שאסור לגרש בכוח, והיא מוצאת כל מיני חוקים. אלישע הגדיר בזמנו שזה נועד למרר את חייהם, וזו המדיניות שממשיכה. זה לא לרווחתם. הדבר הכי קשה שאני מרגיש שאני לא חוקי. וכל פעם אני חושב איך בני אדם יכול לחיות לא חוקי.